אני רוצה לדבר על אנשים שרוצים להציל את העולם. מה זאת אומרת? אם בן אדם מסתכל סביבו, הוא יראה שיש הרבה אנשים שטוענים שהם הגיעו לאיזה עושר גדול, ועכשיו הם רוצים להציל את העולם. הם מנסים להציל אותך מתוך זה שהם מנסים להציל את העולם. ועד כדי כך שכששואלים בחלק מהתיאוריות, בחלק מהתפיסות, כששואלים את האדם, ומה אני אעשה אחרי שאני אהיה מאושר? ונניח שאני אעשה את זה ואת זה ואני אהיה מאושר, ומה אני אעשה אחר כך? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? ואחר כך תציל את העולם, ואחר כך תעזור לכולם לראות את האור שאתה גילית אותו. ומה שאני בעצם בא לומר, זה שאם מישהו מנסה להציל אותך כחלק מהתוכנית שלו להציל את העולם, זה אומר בעצם שהוא לא יכול להציל אותך. זאת אומרת, ונחדד את העניין בצורה פשוטה. אם מישהו חושב שהוא צריך להציל את העולם, וכחלק מזה שהוא מנסה להציל את העולם, הוא מנסה להציל אותך, לגלות לך את האור, לעזור לך, וכו' וכו', זה סימן שהוא לא באמת יכול לעזור לך. ואני אסביר למה. כי מי שרוצה להציל את העולם, שלב א' הוא צריך להציל את עצמו. כל זמן שאת עצמך לא הצלחת להציל, איך תצליח להציל אותי? ואדם צריך לשאול את עצמו, שמישהו בא אליך ומנסה למכור לך עושר, או מנסה למכור איזה רוגע, או מה שזה לא יהיה, אתה צריך לשאול אותו רגע, ואתה עצמך, השגת את זה בשלמות? כי אם השגת את זה באופן חלקי, זה אומר שאתה עצמך עוד לא גילית את השורש של הבעיה. כי אם פתרת את הבעיה רק באופן חלקי, אז עוד לא פתרת אותה בשורשה. ורק מי שפותר את הבעיה באופן מלא, רק הוא יכול לעזור לך לפתור את הבעיה. וכדי שבן אדם יוכל להציל אותך, וכדי שבן אדם יוכל להפוך אותך למאושר, בעצם שלב ראשון הוא צריך להפוך את עצמו למאושר. ולהפוך את עצמך למאושר, חלק ממה שכלול בזה, פירושו, שהאדם יבין שהוא לא צריך להציל את העולם, בגלל שהעולם טוב כבר כרגע איכשהו. זאת אומרת, אם האדם קם בבוקר, והוא מרגיש רחמנות מאוד גדולה על אנשים שסובלים, זה אומר שהוא עצמו סובל, זה אומר שהוא לא באמת יכול לעזור להם. כי המציאות היא מושלמת, איך שהיא, עם הסבל, עם הרע, עם הכעס, עם הפחד, עם החרדה, עם הדיכאונות. הדבר הכי רע בעולם הוא מושלם בדיוק כמו הדבר הכי טוב בעולם. עכשיו, אם בן אדם חושב שהוא מרחם על האנשים, אומר אני מרחם עליהם, אני רוצה לעזור להם, אני רוצה להציל אותם, אם הוא מדבר בפוזיציה כזאת, אם הוא אומר אני מרחם עליך, אני מרחם עליך, רוצה לעזור לך, אם הוא מדבר בפוזיציה כזאת, זה אומר שהוא עצמו מסכן מאוד גדול. למה? כי אם הוא מרחם עליך והוא רוצה להציל את נשמתך ורוצה להראות לך את האור וכו' וכו', זה בעצם אומר שהוא עצמו עוד לא ראה את האור. כי מי שרואה את האור הוא בעצם יודע שאין חושך. ואם מישהו מנסה להציל אותך, זה אומר בעצם שהוא עדיין חושב שיש דבר רע במציאות. אחר כך אני אסביר מה כן אפשר. אבל הרעיון הוא כללי, אם בן אדם באמת חושב שהוא צריך להציל מישהו, זה סימן שהוא עוד לא הציל את עצמו. אם בן אדם חושב, והאמירה הזאת היא לא רק כאשר מישהו מנסה להציל אותך, כדי שתבין שאם הוא מנסה להציל אותך, והוא באמת חושב שהוא צריך להציל אותך, כי הוא חושב באמת שמצבך רע, זה אומר שמצבו עצמו מאוד רע, כי הוא עדיין חושב שיש בעולם רע. האמירה היא גם לאלה שחושבים שהם גילו את האור ושעכשיו הם צריכים להציל אנשים אחרים. זאת אומרת, יש הרבה אנשים בעולם שמסתובבים ונדמה להם שהם גילו את האור, שמצאו את האושר וכו' וכו', ועכשיו הם בחזון שהם צריכים להציל את העולם, הם צריכים להפוך את העולם למציאות יותר טובה. ומה שאני בעצם בא לומר לכל אחד ואחד שחושב שהוא עכשיו מצא את האור ושהוא צריך לגלות את האושר לאחרים, מה שאני בא לומר זה, תדע לך, תהיה כנה עם עצמך. אם אתה באמת חושב שאתה צריך להציל אנשים אחרים, אז אתה באמת בצרה מאוד גדולה ובאמת צריך להציל אותך בכלל. כי לאור אמיתי, הערה אמיתית, פירושו שהאדם מבין שהכל כבר טוב כרגע. וכאשר אנחנו רואים שהכל, ולמה זה נקרא הערה אמיתית? כי אושר פירושו להגיע למצב שבו אתה לא מחפש להרגיש יותר טוב. זה נקרא אושר. ואם אתה חושב שיש בעולם אנשים שצריך לעזור להם, ולא משנה אם צריך לעזור להם מבחינה גשמית או רוחנית או נפשית או תודעתית, זה לא משנה, אם אתה באמת חושב שצריך לעזור לאנשים בעולם, אז אתה באמת לא מאושר.
כי להיות מאושר פירושו להבין מה טוב בכל דבר ודבר. ולהבין מה טוב בכל דבר ודבר פירושו להבין מה טוב בכך שיש אנשים שרע להם, מה טוב בכך שיש אנשים שסובלים. יש דבר טוב בכך שאנשים סובלים, יש דבר טוב בכך שאנשים טיפשים, יש דבר טוב בכך שאנשים בדיכאון. ורק מי שמבין מה טוב בכך שאנשים סובלים ובדיכאון, רק הוא, בגלל שהוא מבין שזה טוב שהם סובלים, רק הוא יכול לעזור להם לחוות את הסבל שלהם כדבר טוב. למה שהוא יעזור להם? זה שאלה אחרת. ובחצי משפט, בחצי משפט, העניין הוא שאחרי שאתה מגיע לשלמות הפנימית שבו אתה מבין שהכל טוב, ושגם הטוב זה טוב, ושגם הרע זה טוב, ושגם לסבול זה טוב, ושגם לא לסבול זה טוב, ושגם לרצות להשיג יותר טוב זה טוב, ושגם לא לרצות להשיג יותר טוב זה טוב, ושהכל טוב באותו מידה, באותו מידה, אז בעצם אתה מתייחס לחיים לא יותר מאשר כמו אל משחק. זאת אומרת, אתה קודם כל מבין שהכל טוב, עכשיו תשחק מה שבא לך. וכחלק מהמשחק, אז אתה אומר, טוב, יאללה, בוא נ... יש פה איזה מישהו שיש לו איזה בעיה, בוא ננסה לפתור אותה. ואם יש בעיה כזאת וכזאת, וזה בעיה יותר מעניינת, אז בוא ננסה לפתור את הבעיה הזאת. אבל זה כבר נושא אחר. השאלה שצריכה להישאל אחרי מה שאני מסביר עכשיו, זה בעצם, אוקיי, בבן אדם שהכל טוב אצלו, אז למה בכלל שהוא יעשה פעולות? ולמה בכלל שהוא יעזור לאחרים? והשורש של השאלה, זה אם הכל טוב אצלו, איך בכלל, איך זה בכלל שודש לו הרצון עצמי? איך זה שהוא בכלל מדבר, או אוכל, או שותה, או עושה פעולה כלשהי, או אם הכל טוב, אז למה בכלל אתה רוצה רצונות? אבל זה שאלה אחרת. והתשובה אליה ממש בקצרה זה כמו פרספקטיבה של משחק, וכמובן שיש בזה כל מיני עומקים, כן, אבל למה בכלל לשחק? מאיפה בכלל נובע הרצון לשחק? גם בזה שאלה. אבל המסר שאני מנסה להעביר זה להגיד לכל אחד ואחד, אם מישהו מסתובב עם מחשבה שהוא הגיע לזה הערה גדולה, ושעכשיו הוא צריך להציל את העולם כי הוא מרחם עליהם, רחמנות, אנשים סובלים, זה סימן שהוא עדיין עוד לא הגיע אל התכלית הסופית, כי בתכלית הסופית היית אמור להבין למה, מה טוב גם בכך שאנשים סובלים. אני הסברתי יותר מפעם אחת, האינדיקציה לכך שטוב לאדם באמת, איך בן אדם יכול לדעת אם טוב לו באמת או לא? מאוד פשוט, האם אתה חושב שיכול להיות יותר טוב? אם כן, לא טוב לך באמת. כשאדם מנסה להציל את העולם, צריך לשאול אותו, ואם תציל את העולם, העולם יהיה יותר טוב? אם הוא אומר כן, זה סימן שלא טוב לו. כי אם אתה חושב שאם תציל את העולם, העולם יהיה יותר טוב, זה אומר שעדיין אתה חי בדואליות של הטוב והרע. רק מי שיודע בתוך תוכו בשלמות מוחלטת, שגם, שהכל טוב באותו מידה, ושאם הוא יציל במרכאות, או לא יציל בלי מרכאות או עם מרכאות את העולם, הכל יהיה טוב באותו מידה ממש, רק הוא באמת יכול להציל עוד פעם במרכאות את העולם. בתוך המשחק שלנו, הוא יכול כאילו להציל את העולם. אבל אנשים שחושבים שעכשיו הם הגיעו לזה הערה, לאיזה משהו, ושעכשיו הם צריכים להציל את העולם, זה אומר שהם רחוקים כרחוק מזרח ומערב מלהבין בכלל מה זה טוב ורע. כי שלמות באה לידי ביטוי בכך שאתה מפסיק לחשוב שיש דבר יותר טוב, בכך שאתה מפסיק לחשוב שיש טוב ורע. שאתה נמצא בתוכך. עכשיו ברור שיש טוב ורע, אבל בתוכך אתה אמור להיות במקום שבו הכל אחד. ואם הכל אחד באמת, אז למה אתה כל כך חושב שאתה צריך להציל אחרים? עכשיו אם זה כמו משחק, או כמו סתם איזה משהו, שזה דיון בפני עצמו, אז מה הסיבה האמיתית שלו? אז זה משהו אחר. אבל אם אתה באמת חושב שאתה צריך לעזור לאנשים אחרים, אתה באמת צריך להציל לאנשים אחרים, זה סימן שאתה עדיין צריך להציל את עצמך ולנסות לגלות מה טוב, מה הדבר הטוב שיש בכך שאנשים סובלים. כי טוב אמיתי פירושו שתפסיק לרצות להרגיש יותר טוב. ואם אתה עדיין חושב שאתה יכול להציל אנשים אחרים ושאתה צריך להציל אותם, זה סימן שאתה עצמך לא מרגיש מספיק טוב, אתה עצמך צריך להציל את עצמך. ונסכם, תיזהרו מאנשים שמנסים להציל את העולם. מה זאת אומרת תיזהרו? פירושו, גם לא צריך להיזהר, פשוט תדעו שמי שמנסה להציל את העולם והוא באמת מתכוון לזה כאילו בתוכו, מה הוא מתכוון בתוכו זה שאלה אחרת, אבל אם הוא באמת מתכוון בתוכו שהוא צריך להציל את העולם, זה אומר שהוא עוד לא הציל את עצמו מהמחשבה שצריך להציל את העולם. ושיהיה לכולם המשך יום שבו לא צריך להציל את העולם, אבל מצילים את העולם בשביל הכיף בלבד. תודה.